ראשית כל אני רוצה להודות לכל אלה שתמכו במפלגה שלנו, מפלגת ישראל ביתנו. בבחירות הקודמות התחזקנו מאוד, והיה ברור שבבחירות אלה אנחנו נהיה המפלגה הגדולה ביותר, והיא זו שתקים את הממשלה. למרות שהיו רבים שרצו לטרפד את הזכייה שלנו. אבל זהו רצון העם. העם בישראל רצה את ליברמן ואת ישראל ביתנו. הבטחנו נקיים. העם רוצה מנהיגות אחרת. מנהיגות שמילה שאצלה מילה זו מילה. מנהיגות שלא מתנצלת ולא מתקפלת. לא מזגזגת ולא מגמגמת. הבטחנו נקיים, זאת תהיה מדינה יהודית נטו. יש כאלה שמספים דמוקרטית, זה מבחינתי להתנצל. לממשלה שלנו יש שתי גישות, מדיניות חוץ ומדיניות פנים. לגבי מדיניות חוץ, אין שלום תמורת שלום. אין שלום תמורת שטחים, יש שלום תמורת שלום. Евроводен ян ешти хочтик я баздец. Легабе медину ты пнем. Кана сакана. Кулам юдим шикаем эт сакана демографит мя аравин а фаластинен бифнем. Аз ма шанахну мецеин бенефлегит Исраэл бетен легабе баая зо хоп кедал каман. Влади, тен дабл спес. Йоф. יופי, אז מה שאתם רואים פה, מה שאתם רואים בצבע ירוק זה מדינה פלסטינית העתידית, ומה שאתם רואים בצבע צהוב זה מדינת ישראל. אז יופי, ולאדי, דאבל ספייס. יופי, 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 על הכיפק. מה שאתם רואים שם זה ואדי ערה והמשולש. אז לגבי הפתרון שלנו במפלגת ישראל ביתנו, רגע, ולאדי. דאבל ספייס. יופי. מה שאתם רואים פה זה מה שנקרא כפרים לא מוכרים. זה בשבילנו פזורה, זה נקרא. אז מה שאנחנו מתכננים לעשות, אנחנו מתכננים לקבץ ולמקד את כל הכפרים הלא מוכרים ב2-3 נקודות, וגם לגבי המשולש, לגבי המשולש, כל הכפרים במשולש, ואדי ערה. אנחנו בעצם אום אל-פחם, כפר קרע, כל הכפרים האלה, גם ככה אנחנו ניפטר משתי תנועות אסלאמיות. אנחנו בעצם מספחים את שני האזורים האלה למדינה הפלסטינית. בעצם תיקון גבול, מה שנקרא. יופי. בעצם יש לנו מפה. אזור המשולש ואזור ואדי ערה, סיפקנו אותם למדינה הפלסטינית. יופי. אופס. שיט. מה עם הגליל? בסדר. אנחנו נמצא פתרון יצירתי לגליל. אל תדאגו. יופי. אנחנו בעצם, מה שקורה עם הגליל, אנחנו, את האזור הזה, הגליל, כן. כן. אנחנו עוד נמצא פתרון יצירתי. אני מוחה על הגזענות שלך. מי זה? מי אתה? אני ערבי. מי זה? אני אזרח ערבי. אתה בשבילי לא אזרח, האזרחות שלך תמצא אותה בירדן. לא יכול להיות שרוסי שהגיע למדינה שלי, למולדת שלי, לפני כמה שנים רוצה לגרש אותי ממנה. אתה אידיוט. אתה נאיב, אתה חושב שאתה מעליב אותי כשאתה אומר שאני רוסי ואני באתי אתמול ואני רוצה לגרש אותך? אתה יודע למה אתה מטומטם ערבי שכמותך? כי בעצם זו מדינה יהודית. מגילת העצמאות קובעת שזו מדינה יהודית. גם בוש, גם אובמה, גם אבו מאזן, גם אבו אללה, גם כל האבוים שלך קבעו שזאת מדינה יהודית, נטו. Thank you.
واللي شاف الرادة عم بتعلم.